אתם במטוס, כשאתם מרגישים טלטול פתאומי. מחוץ לחלון לא נראה שמשהו מתרחש, ועדיין המטוס ממשיך לטלטל אתכם ואת שאר הנוסעים כשעובר דרך מערבולת אוויר באטמוספירה. למרות שזה לא ינחם אתכם לשמוע, התופעה היא אחת מהתעלומות המתמשכות בפיזיקה. אחרי יותר מ-100 שנים של חקר מערבולות, העלינו רק מספר קטן של תשובות לאיך הן עובדות ומשפיעות על העולם סביבנו. ועדיין, מערבולות מאוד נפוצות, ומופיעות כמעט בכל מערכת שיש בה נוזלים נעים. זה כולל את הזרימה במערכת הנשימה שלכם, הדם שנע דרך העורקים שלכם, והקפה בקוס שלכם כשאתם מערבבים אותו. עננים נשלטים על ידי מערבולות, כמו גם גלים שמתרסקים לאורך החוף, ומשאבי הפלזמה בשמש שלנו. הבנה בדיוק איך התופעה הזו עובדת, תיתן כיוון לכל כך הרבה פנים בחיינו. הנה מה שאנחנו יודעים. לנוזלים וגזים יש בדרך כלל שני סוגי תנועה. זרימה לימינרית, שהיא יציבה וחלקה, וזרימה מערבולתית, שמורכבת ממערבולות שנראות לא מאורגנות. דמיינו מקל קטורת. הזרימה הלמינרית של עשן לא מופרע בבסיס היא גבוהה וקלה לחיזוי. קרוב יותר לחלק העליון עם זאת, העשן מאיץ, הופך ללא יציב, ותבנית התנועה משתנה למשהו כאוטי. זו מערבולת בפעולה, ולזרמים מערבולתיים יש מספר תכונות במשותף. ראשית, מערבולת היא תמיד כאוטית. זה שונה מלהיות אקראי. במקום, זה אומר שמערבולת מאוד רגישה להפרעות. דחיפה קלה לכיוון כלשהו תיתן לבסוף תוצאה שונה לגמרי. זה הופך את זה לכמעט בלתי אפשרי לחזות מה יקרה, אפילו עם הרבה מידע בנוגע למצב הנוכחי של המערכת. תכונה חשובה נוספת של מערבולת היא קנה המידה השונים של התנועה שהזרמים האלה מציגים. לזרמים מערבולתיים יש הרבה גדלים שונים של מערבולות הנקראים אדיס, שהן כמו מערבולות בגדלים וצורות שונות. כל המערבולות בגדלים השונים האלו משפיעות אחת על השנייה, נשברות והופכות לקטנות יותר ויותר, עד שכל התנועה הזו הופכת לחום, בתהליך שנקרא מפל אנרגיה. אז כך אנחנו מזהים מערבולות. אבל למה הן מתרחשות? בכל נוזל זורם או גז יש שני כוחות מנוגדים, אינרציה וצמיגות. אינרציה היא הנטייה של נוזלים להמשיך לנוע, מה שגורם לחוסר יציבות. צמיגות עובדת נגד ההפרעה, מה שהופך את הזרימה ללמינרית במקום. בנוזלים סמיכים כמו דבש, צמיגות כמעט תמיד מנצחת. חומרים פחות סמיכים כמו מים או אוויר יותר מועדים לאינרציה, מה שיוצר חוסר יציבות שמתפתחת למערבולת. אנחנו מודדים לאן נוזל מתאים במנעד הזה, עם משהו שנקרא מספר ריינולדס, שהוא היחס בין האינרציה של זרימה והצמיגות שלה. ככל שמספר ריינולדס גבוה יותר, יש סבירות גבוהה יותר שמערבולות יתרחשו. לדבש שנשפח לתוך כוס, לדוגמה, יש מספר ריינולדס של בערך אחד. אותו מצב עם מים, שלהם יש מספר ריינולדס קרוב יותר ל-10,000. מספר ריינולדס מועיל להבנת תרחישים פשוטים, אבל הוא לא אפקטיבי בהרבה מצבים. לדוגמה, התנועה של האטמוספירה מושפעת משמעותית על ידי גורמים שכוללים גבידה וסיבוב כדור הארץ. או, קחו דברים פשוטים יחסית, כמו גרר על בניינים ומכוניות. אנחנו יכולים למדל את אלה תודות להרבה ניסויים ועדויות אמפיריות. אבל פיזיקאים רוצים להיות מסוגלים לחזות אותם דרך חוקים פיזיקליים ומשוואות, כמו שאנחנו יכולים למדל את המסלולים של פלנטות או שדות אלקטרומגנטיים. רוב המדענים חושבים שלהגיע לשם יצריך הסתמכות על סטטיסטיקה וכוח מחשוב גדול יותר. סימולציות במחשבים ממש מהירים של זרמים מערבולתיים יכולים לעזור לנו לזהות תבניות שיכולות להוביל לתיאוריה שמארגנת ומאחדת תחזיות שיחסו מצבים שונים. מדענים אחרים חושבים שהתופעה כה מורכבת שתיאוריות מקיפות כאלו לעולם לא יהיו אפשריות. אנו מקווים להגיע לפריצת דרך, בגלל שלהבנה אמיתית של מערבולות יוכלו להיות השפעות חיוביות אדירות. זה יכלול חוות רוח יעילות יותר, היכולת להתכונן טוב יותר לאירועי מזג אוויר קטסטרופליים, או אפילו הכוח להשפיע על הוריקנים ולהרחיק אותם. וכמובן, טיסות חלקות יותר למיליוני נוסעים במטוסים.
לא מוכנים לחזור ארצה? המשיכו לחקור את המדע, הפילוסופיה והמסתורין של היקום בספייס-ed.org.